טוב, זה תמיד היה החדר של הלשכה שלך? כן, לא הסכמתי לוותר עליו כי הציעו לי תמיד חדרים יותר גדולים וזה כנראה זה, אבל יש פה נוף נהדר. הנוף הכי יפה בכנסת, נכון? וכיוון שאתה יודע, אנחנו מפונקים ואוהבים נוף יפה, אז אנחנו לא הסכמנו לוותר על הנוף. שלום יקירי. בפצע בלב שלו. איימן, מה זה אני מתנצל בפניך שביום חג כזה אני גורר אותך לכנסת? זוכר פה טוב את התמונה? בטח. אחד המאבקים הראשונים שעשינו בתל אביב-יפו על תחבורה ציבורית. זה הפתרון אדיר לתחבורה הציבורית בתל אביב, והיה מאפשר לכולנו ליהנות מתחבורה ציבורית הרבה יותר טובה. זו הייתה ההשקה של הקמפיין הזה. יש דברים עצובים, אבל נשלם עם ההחלטה הזאת. באמת שלם איתה. היי היי, בוקר טוב. איזה כיף לי. תודה, תודה לאה, תודה רבה. אתה אלוף. תודה רבה. ביי ביי ביי. יואו. הראתי מהדיון על תחבורת אופניים חשמליים, וחסרת לי שם. כן, אני יודע. הייתי בטוח שאתה ותמר גוז'נסקי פורשים, ומקימים את השמאל החדש. בוקר טוב לכם, חברות וחברים. תודה שבאתם. אני נבחרתי לכנסת ב-2006. הכנסת הייתה עבורי במה להביע עמדות שבדרך כלל לא היו מקובלות על הרוב. אבל לא הסתפקתי בגינוי המציאות. עשיתי כל מה שיכולתי כדי לשנות אותה. העברתי חוקים, התנגדתי לחוקים מסוכנים, ליוויתי מאבקים חברתיים וסביבתיים, הובלתי ועדות. במהלך כהונתי בכנסת העברתי יותר מ-100 חוקים שיזמתי. זה מספר עצום של חוקים. אבל המספר לא באמת חשוב. מה שחשוב זה התוכן. אני מאוד גאה בחוקים שהעברתי. נאבקתי למען שוויון האוכלוסייה הערבית, למען עובדים, למען זכויות נשים ולהט"ב. יחד עם תושבי שכונות נאבקתי נגד גירוש אנשים מבתיהם, מגבעת עמל ועד כפר שלם. למען הכרה בכפרים הלא מוכרים בנגב. מאום אל חירן ועד אל הרכיב. נאבקתי למען הסביבה והבריאות, נגד המזהמים, נגד העדפת ההון על החיים שלנו, בעד החופים, נגד הנדלניסטים, מפארק הילון ועד עמק ססגון בנגב. בימים הקשים האלה, כאשר השלטון מעמיק את התהום שמפרידה בין יהודים וערבים, התייצבתי יחד עם חבריי על הגשר המחבר בין שני העמים. אני אמשיך לשמור על הגשר הזה. אני משוכנע שהגשר הזה חיוני לעתיד של הארץ הזאת. אני מסתכל אחורה בהרבה סיפוק. אבל אני לא יכול לחמוק מאמת קשה. הספינה שלנו נוסעת במלוא העוצמה בכיוון הלא נכון. ושינוי הכיוון לא יכול לדעתי לעשות מהחרטום, מהכנסת. צריך לשנות את כיוונם של המפרשים. ואת זה צריך להתחיל מעבודת עומק בשטח, יחד עם עוד הרבה אנשים, כוחות, תנועות ומאבקים ברחוב. זו התפיסה של מרקס. בני האדם ישחררו את עצמם או שהם לא ישתחררו בכלל. מבחינת רבים, וזה חוצה מפלגות, היית הפרלמנטר הטוב ביותר במשך 12 שנה. הטוב ביותר. אני חושב שאתה האדם שמתרגם נכון את המונח סולידר. אתה מבין בתמצית של המרקסיזם מהי ההוויה שיוצרת את התודעה. תודה מחוף פלמחים, תודה מחבל עדולם. תודה ממפרץ חיפה, תודה מנושא התחבורה הציבורית. תודה מהים התיכון, תודה מהכינרת ומים המלח ומים סוף. תודה מהנשרים, מהדורבנים, מחיות הבר כולנו. אני כל כך מודה לך. כמה למדתי ממך, כמה שיתופי פעולה היו פה על דברים שיכולנו לראות שלמרות כל הפערים בינינו, אנחנו יכולים לשתף פעולה למען האזרחים בישראל ולעשות דברים טובים למען האינטרס הציבורי. דוב, בעיקר את הכל צלול בצורה יוצאת דופן. צלול, יציב, אתה עמוד שדרה
לפעמים לפני המחנה, לפעמים בתוך המחנה. אני מאוד מאוד מקווה שאנחנו כאן נצליח לשמוע על כל הצלול והברור הזה ולהתכתב איתך איפה שלא תהיה. הוא מהפוליטיקאים שהוכיחו שאפשר להיות פוליטיקאי מתחרה וגם בן אדם וגם עם רגש אנושי. כל זה אנחנו נזכור מדוב חנין. הוא יודע איך לקדם, הוא יודע איך להיות מחוקק, הוא יודע איך לנצל את כל האמצעים הפרלמנטריים. אז אני בטוחה שכל מה שתעשה אתה תוסיף לחברה שלנו ולציבור. הפוליטיקה לא באמת מתחילה וגם לא מסתיימת בכנסת. אני מאמין בפוליטיקה שבה אנשים מתייצבים למען עצמם, וצריך לבנות פוליטיקה כזו בחברה שלנו. בכך השקיע את זמני, בעבודה בשטח, בחיבור מאבקים, בפתיחת מרחב האפשרויות, בשחרור הדמיון, כדי להראות שאפשר לעשות כאן משהו אחר, הרבה יותר טוב. אני רוצה להגיד לכם, חברות וחברים, לכל המאבקים, יש לכם הרבה יותר כוח ממה שאתם חושבים, וביחד יש לנו את הכוח לעשות את השינוי. אני לא ויתרתי, ואנחנו לא ויתרנו, ולא נוותר לעולם על החלום לעשות כאן מקום לכולנו. ואנחנו גם נגשים אותו. תודה רבה. התכנסנו הערב כדי לחגוג. לחגוג את כל המתמודדות לרשות, פי 2 משנת 2013. לחגוג את כל המתמודדות שהתמודדו ברשימות השונות, חברות רשימות. לחגוג את כניסת 14 המתמודדות לכהן כראשי רשויות חדשות וממשיכות. לחגוג את כניסת 645 נשים, חברות מועצה וחברות מליאה. פי 1.5 מ-2013. מגיע לכן ולנו מחיות. אכן, עלייה מאוד משמעותית בייצוגן של נשים ביחס לבחירות מקומיות קודמות. השאלה שנשאלת, האם העלייה הזאת היא מסמלת הישג מגדרי פמיניסטי כלשהו, ומה המסקנות של ארגוני הנשים ביחס לבחירות האלה? בכל הפרמטרים, חברות מועמדות, חברות, מועמדות לרשות, נבחרות, עלינו בין 10% ל-100% בכל הפרמטרים, בכל הפרמטרים, ברשויות המקומיות, במועצות המקומיות, במועצות האזוריות, בערים הגדולות, בערים הקטנות, בפריפריה, במגזר הערבי, בכל המקומות. וזה הישג עצום. היו קולות שהגדירו את העלייה בייצוג הנשים כהצלחה פמיניסטית, לעומת אלו שראו בתחילתו של שינוי, שהדרך עוד ארוכה לשוויון מגדרי ברשויות. מה שחשוב זה שהנתון הוא עדיין מדהיג מאוד, גם הגידול בחברות מועצה, גם אם אנחנו קרובים מאוד למעלה מ-650 חברות מועצה, אנחנו עדיין לא נמצאים במקום. احتفال الاعلام بوجود 26 امراه عربيه بالذات اللي هي كان اعتقد في السنوات 2013 كان اقل 26 واعتقد انا بال 2023 راح يكونوا يمكن 46 انا بعتبره هذا انجاز. تيرو יש פה מתח מאוד גדול בשאלה שכולנו עוסקים בה, האם ייצוג הוא התשובה המספיקה. זה ברור, על זה אין מחלוקת. חשוב שיהיו נשים, חברות מועצה וראשי רשויות, אבל זה לא מספיק. כי בסופו של דבר הסיפור, האם באמצעות ייצוג הולם, אנחנו גם משנים את פני המציאות. ההבנה שלי, השינוי הוא לא רק מספרי. השינוי הוא באיכות של אנשים. תהליך הוא הדרגתי, מתון, אבל יש כאן נשים שצועדות, או קהילה שלמה שמשנות דרך, שצועדות בביטחון. אנחנו רואות נשים עצמאיות, מוכשרות, נשים שמכירות את צורכי היישובים שלהן, מחוברות ליישוב מכיוונים שונים, מודעות לשוויון מגדרי ונחושות לבסס מבט מגדרי לטובת כלל הציבור. למרות העלייה הניכרת באחוז ייצוגן של נשים, המועמדות דיווחו על חסמים חברתיים, ממסדיים ותרבותיים בהם הן נתקלו. על המסטוע העאילי, על המסטוע הג'נדרי, על המסטוע הסיאסי, كانت الاوضاع كثير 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 صعبة ومعقدة يعني الحديث هو كان على حرم اجتماعي
וואדיני. כמי שעומדת בראש רשימה, נתקלתי בשיימינג, ונתקלתי בזלזול רב, וקיללו אותי. והרבה תמכו גם ברחוב, ואמרו, בגלל שאת אישה, בזכות שאת אישה, אנחנו נתמוך בך. כל הדמעה את נורק על תורסל אל אשתימאי. مين انت وليش ترشي حالك وهذا مش إلنا محلنا في كمان من جهة الرجال حاولوا يطلعوا لي حتى حديث اللي هي حديث دينية يعني من ناحية دينية انت مين المرأة ممنوع تكون المرأة ممنوع تكون في مجلس محلي كيام بار بين نخنوت של נשים להיכנס לזירה הפוליטית לבין נכונות הרשימות להעמיד אותם במקומות ריאליים. התשדירים של רשות לקידום מעמד האישה היו חשובים, אבל הם לא היו מספיקים. הם קראו לנשים להתמודד, תתמודדי, אך לא קראו לבוחרים להצביע לנשים ולא למחויבות של הנבחרים והמערכת להעמיד נשים במקום ריאלי. כדי לתמרץ סיעות להגדיל את ייצוגן של נשים ברשימות שלהן, קבע המחוקק בשנת 2014 כי סיעה של לפחות שליש מנבחרי הנשים תקבל מימון מוגדל בשיעור של 15%. אבל זה תמריץ לא משמעותי. בנוסף לזה, הוא גם לא הוטמע. הוא לא הוטמע בקרב הרשימות ולא בקרב הבוחרים. אני חושב שהחוק שנתן תמריץ לשלב נשים במקומות ריאליות, תמריץ כספי, לא משנה, הוא עשה משהו. אנחנו רוצות תהליך היצא. אנחנו רוצות ליצור תהליך שיעשה לנו קפיצה מטאורית ב-2023. אז אנחנו הולכות לבנות תוכנית כזאת, הולכות לעבוד עם ראשות רשויות ועם אנשים ברשויות המקומיות. עכשיו, כשהבחירות לכנסת עומדות בפתח, השאלה שנשאלת, האם ארגוני הנשים יצליחו למנף את ההישגים של הבחירות המקומיות גם לבחירות לכנסת? התלוויתי להרין לסיור במושב ציפורי שקם על אדמות הכפר הפלסטיני ספוריה, שם חיה משפחתה של הרין לפני 70 שנה. את הסיפור ממקור ראשון הלכנו לשמוע מפי סבתה של הרין שמתגוררת בנצרת. כן, הציפורי מרכז לקורא לחווליה וללבלד. الجيش الإسرائيلي كان يفوت على الدور للبنات للنسوان شغل الدير ياسين أخذوا حضرهن السفافري وأطلعوا بناتهن ونسوانهن على الوعر قالوا لهم بتضلوا للصبح واللي في البلد قاوموا إيش انقتلوا صفوني ما قربتوش عليها ولا فتوا عليها ولا صفوني لا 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 كانت محاصرة بعد محاصرة جيش فيها اللي يروح هنا يقتل اللي بدي يقرب من عندي البساتين هنا يقتل ما يرجعش يقتل גדלתי בקירת שמונה. אף אחד לא סיפר לי על הכפר חלסה שעל אדמותיו נבנתה העיר ומה קרה לתושבים שחיו פה. את ארין הכרתי בסמינר לנשות ואנשי מדיה שעסק בתפקידה של התקשורת ביישוב הסכסוך. במסגרת זו יצאנו למסע מצולם לציפורי של היום, ספוריה של אז. הרבה פתים פה מושפצים ונעשו מחדש, שינוי לגמרי לכל מה שהיה. כמו הרבה צאצאי פליטים מספוריה, גם ארין מתגוררת כיום בשכונת ספפרה בנצרת, מרחק מספר קילומטרים בלבד מהאדמות מהן נעקרה משפחתה לפני 70 שנה. איך מרגיש לך להיות כאן היום? שמי, אני בא לי שאני אחזור. מקום מדהים, מקום יפה. זמן שאת באה, את מרגישה שיש איזו שייכות מסוימת. וזה כואב שאנחנו היינו גרים פה, ההורים בעצם, והסבתא, ופתאום אין לנו כלום פה. ארין זייתה את הבאר בכניסה לבית שהיה שייך למשפחתה. כיום מתגוררת בו משפחה יהודית. בביקורה של ארין במקום, היא מייצגת את הפחד של היהודים שגרים בבתים שהיו בעבר של פלסטינים.
על הפחד הזה דיברנו עם רוברטה שגרה בציפורי כבר 20 שנה. ולאט לאט התחלתי להבין שציפורי זה גם היה מקום יהודי, ואחר כך זה היה מקום ערבי, ואחר כך הייתה מלחמה, ואחר כך זה הפך למושב יהודי ציפורי. היה לי מעניין ללמוד מה באמת כל החלקים האלו, כמו פאזל, לשים את כל החתיכות, כל החלקים ביחד בראש שלי ובלב שלי ולנסות להבין את זה. אני חושבת שהרבה יהודים פה מאוד מפחדים שיבואו אנשים שהמשפחה שלהם היו בספורי ויגידו, אני חוזר לפה, זה היה הבית שלי, זה היה הבית של הדוד, עכשיו אני חוזר, אני רוצה את זה. אני רוצה את זה חזרה, אז איפה יהיה הבית שלי? אנחנו ביחד, ערבים ויהודים, יש לנו אותו בעיה, המקום. אנחנו אין לנו מקום, כי היהודים לקחו המקום. ואם אנחנו עוד פעם מלחמה ואנחנו ניצחנו, גם היהודים אין להם מקום. אז אותו בעיה לשנינו. הקטע שרק שנעביר את ההיסטוריה נכונה, לקבל השני נכון. כן, היה פה אנשים ערבים, היה פה אנשים יהודים, אבל אולי לא הרבה. אבל ללמוד לחיות ביחד, לקבל אחד השני, לא לעשות עוד גיבוש. כן. מסתבר שבעבר ניסו תושבי ציפורי לקיים דיאלוג עם הקורא ספוריה. תושבים ששוחחנו איתם, אשר לא הסכימו להתראיין לכתבה, סיפרו לנו על יוזמה שהייתה בשנים האחרונות שנגדעה בגלל התנגדות נחרצת של חלק מחברות וחברי המושב. ערבים, אני חושבת, היו מוכנים. כן, זה אבל... זה היהודים שגרים פה עכשיו ואומרים, זה לא יביא למקום טוב. זה המצב היום. צריך לחשוב מה עושים היום. והיום לפי דעתי צריך לחשוב באמת לחיות ביחד. צריך להתייחס לכל בן אדם כבן אדם, לא יהודי ולא ערבי. אז פעם הייתה מלחמה, הם ניצחו. יהיה עוד מלחמה, הם ניצחו. בדיוק כמו שאת אומרת. אז למה לדבר על שינוי שינוי וכיבוש ומלחמה ועוד סכסוך? בואו נחליט מה עכשיו אפשר לעשות כדי שיהיה יותר טוב. הסכמתי איתן, איך אפשר להגיע לפיוס אם לא נכיר בעוול שנעשה למשפחתה של ארין שלא הייתה מעורבת בלחימה אך נאלצה לעזוב? איך אפשר להמשיך ולהוריש מדור לדור סיפור שהיו כאן רק ביצות וחול מבלי להזכיר את מי שגרו כאן לפנינו? על הנושאים הללו החליטה רוברטה לקיים מפגשים עם בני נוער. כל שנה במרץ אני מוציאה קבוצה של יהודים וערבים בכיתה י' א', וכל שנה אנחנו מוסיפים עוד שני בתי ספר, בית ספר יהודים ובית ספר ערבי. אני חושבת שבלי להבין מה היה, יהיה מאוד קשה להתקדם למשהו יותר טוב מההווה. כמו משפחתה של ארין, חיים כיום בתוך ישראל כ-300,000 עקורים ממלחמת 48. חזרה מוסכמת על ידי כל הצדדים, לא מאיימת על הדמוגרפיה בישראל, ויכולה להיות צעד התחלתי בונה אמון. מה את חושבת, רוברטה? יש מקום לכולם? אני חושבת שיש מקום לכולם. אני זוכרת שהתעוררתי ומצאתי את עצמי שכובה כשפלג גופי התחתון ללא בגדים. יוסי שכב על הספה ממול וישן. אני לא עשיתי משהו בניגוד לרצונה. תמי לא ברחה או צעקה, אנחנו התנשקנו וזרמנו. אין לי מושג מה היא רוצה, היא לא תוציא אותי המפלצת בכל הסיפור הזה. יום שלם שכבתי במיטה ורק בכיתי. לא יכולתי לעכל את מה שקרה, לא ידעתי מה לעשות. אני מכירה מישהי שהגישה תלונה ואני זוכרת כמה קשה היה לה. בערב שיזמה עמותת בצדק, מציגים שחקנים מול קהל את הלך הדברים שעולים במפגשי צדק מאחה לפגיעות מיניות. צדק מאחה הוא הליך שבו נפגשים הפוגע והנפגעת בנוכחות מנחים שהוכשרו לתהליך,
כדי לאפשר לפוגע להבין את השלכות הפגיעה שגרם, לקחת אחריות ולהיות שותף לבניית תוכנית מוסכמת לתיקון ולפיצוי. הרעיון הוא שבמקום שהרשויות באמצעות בתי המשפט יפתרו את הקונפליקט הפלילי שבין האזרח לבין הציבור, לבין הקהילה, צריך להבין שגם לקהילה יש כלים משלה לעשות את זה לפעמים יותר טוב, וגם באופן שמאפשר לנפגעי העבירה העצמה, הבנה יותר של התהליך שהתרחש ויכולת להתמודד עם הפגיעות או עם הזיכרונות של אותו אירוע פלילי. פני לייסט עבדה במשך שנים כרכזת ליווי בהליך הפלילי במרכז סיוע לנפגעות תקיפה מינית. שם היא נחשפה לצרכים של הנפגעות שההליך הפלילי לא יכול היה לספק עבורן. נוכחתי לדעת שנפגעות גם כאשר הן מגישות כבר תלונה וגם כאשר כבר מתנהל התיק במקרה שלהן, משהו חסר, הם לא מקבלות את המענים האמיתיים שהן מרגישות, גם אפילו עם מרושע, עדיין לא כולן, אבל להרבה מהן חסר משהו. והתחלתי לחפש מה חסר, והאמת היא שגם הגיעו אליי הרבה מאוד נפגעות עם בקשות שלא היו במסגרת התפקיד שלי. תלכי לדבר איתו, אני רוצה לדבר איתו, אני רוצה לשאול אותו, אני רוצה לשלוח לו מכתב. בקשות שהן ממש מחוץ לספירה של עולם המשפט, שאתה הולך ובודק האם יש מישהו נאשם, שאפשר למצות את הדין איתו. בכל אירוע, תמיד, כל אחד ואחת חוות את ההתרחשות באופן אחר ושונה. לכן בתהליכים שלנו, אנחנו נותנות מקום לחוויה האישית ולהכרה בה. למרות שצדק מאחה בעבירות מין מוכח כמיטיב עם מצבן הנפשי של הנפגעות, הפרקליטות המשפטית אינה מנגישה את השימוש בהליכים אלו. נפגעות רבות מתארות את ההליך הפלילי כטראומטי, בשל השחזור הכואב של הפגיעה מול מערכת משפטית המטילה ספק. אני חושבת שהמדינה עוד רחוקה. הפרקליטויות, התובעים, הם עדיין רחוקים להיכנס לתוך תפיסה שצריך בעצם גם לדבר על הפגיעה, שיש בצד השני. פגיעה מינית קורית בתוך מערכת יחסים. והתיקון שלה, חלק מהחלמה המשמעותי יכול להיות בתוך מערכת יחסים. ובעצם יש משקל מאוד גדול למי שנפגע. כיוון ש-88% מהנפגעות מינית נפגעו על ידי אדם שהכירו, ולא פעם בתוך המשפחה, רק מעטות מגישות תלונה במשטרה. קוראים לי אורלי, אני עברתי פגיעה מינית קשה בילדות, מגיל 5 בערך עד 20. הפוגע הזה היה בעלה של אחות של אמא שלי. לי כן היה הליך משפטי ארוך ו... הפוגע הורשע. אני חייתי בסרט שבראש שאני בעצם הכל יכל להסתדר אם רק הייתי מספרת, ואיך שאני אספר המשפחה שלי המורחבת תחבק אותי, יעשו משהו או שיוקיעו אותו או שיכריחו אותו להתמודד מול הפגיעה, אבל זה לא היה ככה וזה מה שהייתי זקוקה לו. האפקט המיטיב של התהליך המאחה בא לידי ביטוי גם בעבירות שאינן על רקע תקיפה מינית. ירון לעולם לא הסתבך עם החוק, עד אשר נקלע לקונפליקט אלים עם נוסעת במסגרת עבודתו כנהג אוטובוס. התיק הפלילי שנפתח נגדו היה יכול להסתיים בשלילת רישיון ומאסר. לעתים אדם נקלע לאיזושהי סיטואציה שלא באשמתו, והוא מרגיש סוג של לחץ, כאילו דחקו אותך לפינה ואתה עושה איזשהו מעשה בשבריר של שנייה מתוך אימפולס, מתוך דחף רגעי, שהוא נראה לך באותו רגע הדבר הכי נכון לעשות. עורך הדין פוקס ברומר הציע לירון להשתתף בהליך צדק מאחה. במהלכו התקיימו מפגשים עם הנפגעת בליווי מנחים מקצועיים ובהשתתפות תומכים ובני משפחה של שני הצדדים. לא בטוח שנסיים שם בהסכם. היה שם מתח עצום וכל צד סיפר את הזווית שלו וזה נראה שיש סוג של ריחוק, ובאיזשהו שלב דווקא התומכת מהצד הקרוב יצרה קשר עם הנפגעת והתפתח דיאלוג שלאט לאט הלך והשתחרר. גם התומכים של הצעירה המעורבת היו מאוד קונסטרוקטיביים וסייעו ותמכו בעצם בתהליך הזה של האיחוי. גם אני וגם היא הבנו שאנחנו צריכים להגיע לפשרה ולעשות כמו שנקרא סוג של סולחה, כדי שנוכל לפתור את הנושא בצורה הרבה יותר טובה, כי גם היא בסופו של דניאל, אני חושב, לא רצתה שיגרם לי נזק גדול ממה שכבר נגרם. בסופו של דבר נחתם הסכם איחוי, בו הוסכם על פיצוי כספי הולם, והתיק הפלילי כנגד ירון נסגר. נפרדנו אז בחיבוק, יצאנו ולקחנו את הטרם. התברר שאחר כך היא עבדה אצלנו במקום עבודה איפה שאני עובד,
והתראינו על בסיס יומיומי, וכל בוקר היינו מתחבקים, אומרים בוקר טוב ושלום, ומחליפים עוגה ומחליפים שתייה. גישת הצדק המאחה מוצנית בהסכמת שני הצדדים, ואינה מתאימה לכל סוגי העבריינות. אך מתברר כי במקרים בהם הליך הצדק המאחה יכול לחולל מהפך של ממש, הממסד ממעט להשתמש בו. בואו נגיד אפילו שאנחנו מגיעות למצב שאנשים משלמים את המחיר, יש את הביטוי הזה, משלמים את חובם לחברה ויושבים בכלא. 90% מהם חוזרים אחר כך לעשות את הפשעים שהם עשו או פשעים אחרים. באיזה אופן זה מקדם אותנו בדיוק? מדובר בתהליך קהילתי טוב שמוכיח את עצמו, בוודאי סטטיסטית, ביכולת למנוע חזרתיות בצורה יעילה בהרבה מההליכים הפליליים, המסורבלים, הקיימים והשגרתיים כיום. אני חשבתי שזרמנו. אני באמת לא הבנתי את גודל הפגיעה. אני שומע מה שאת אומרת עכשיו, אני מרגיש היום. במשך שנים הורגלנו להאמין שהרחקת עבריין מהחברה והכנסתו לכלא היא המענה העולם לעבריינות. אך מספר העבריינים שחוזרים על הפגיעה עולה. בהליך של צדק מאחה, ההתמודדות של הפוגע מול הנפגע וההכרה שלו בעוול שגרם מפחיתים את הסיכוי לבצע את אותה עבירה בעתיד. אם היום היו שואלים אותי לבחור בין תהליך משפטי לאופציה שבו הפוגע היה לוקח אחריות על המעשים שלו, אני חושבת שהשיקום שלי היה הרבה יותר טוב, הייתי פחות מדממת בדרך. We'll be right back.